אז מה כל האנשים ואמרנו סרטון של קלאש רויאל והכנתי לי דק לעשות עליו ניסויים, זה טוב, אבל באמת יש לי עדיין המון טובים אבל אני לא משתמש בהם. אני עושה לזה, מצלם את זה. עכשיו אני עושה להם כמה הם טובים. אני אנמיך קצת. מההתחלה אני מחכה שהוא יתקוף. הוא רוצה לתקוף, זה לא באמת אנשים אמיתיים כי זה סתם. פה אני עושה סתם, זה לא באמת. שם עליי את זה אבל מה אכפת לי, הוא לא יכול עליי. לא, בדיוק ששמתי. טוב, נראה לי זה לא דק משהו. שים את זה. טוב, נשים משהו, אני אשים עליו. לא, אני לא אשים על זה. זה נעשה הגנה. אני אשים עוד משהו. לא, שיט. לקח לי בניין. טוב, אני לקחתי לו עכשיו. אני אשתמש בזה. טוב, אשתמש. ועל הפרינציפ בלבלתי. לא משנה, ככה לקחתי. נשים את זה. פרינציפ לא ייקח. שהדבר הזה פה. שלום. בחר לשים את זה, נשים את זה. נשים את זה. את זה. עכשיו אני אקח לי. טוב, אני אכן. עוד פעם בניין ולא טוב. שיט. חלו בניין זה מה זה לא טוב, אז אני אשים את זה כמה בניין. מה זה מהר? הנה בטוח. טילים אני צריך. טוב, אז דק הזה לא טוב. זה דק אחר. דק אני אשים קרה במקומי. שים את וויץ' במקומו. מה אני אעשה עוד? יש לי משהו כזה. אין לי. שים את זה במקום זאפ, זה סתם גרוע. מה נעשה עכשיו? עכשיו יזרוק עליי חצים בטוח. משנה, אפשר לומר את זה חצים איך זה אפשר. ואיך שמים את זה, זה לא משנה לי. זה לא משנה. ככה, אבל לקחנו בניין. מה אותי נחם? אין סלידה גרוע, אני לא רוצה לשים טוב.
לך חושב שהוא חזק, אבל הוא סתם חלש. אז אני לא משתמש בו. אני בניין גם. לא רק הם יכולים לקחת, אני יכול לפרק להם את הצורה. עכשיו אני אשים איתו את זה. פנץ הולך על שיט. שיט, כל מיני נשים את זה. סקלטון הרמיל. יופי, ראיתם איזה מזל יש לי. אבל שים את זה, הוא לא יודע לשחק. למרות שזה לא משום איתי, אבל הוא לא יודע לשחק גם ככה. שים וויץ' פה. תוציאו עוד סקלטון אם אני צריך. משנה, הוא לקח לי. שיהיה. שים פה הגנה. שים פה פרינס. זהו, ניצחתי. ניצחתי, זה די טוב. אז זה היה סרטון היום ויאללה ביי.